שלום לכולם, פה שחר. אני פה אתחיל סדרה חדשה שהיא תהיה בעצם סדרה של הישרדות היצירה כנראה. אז יוטיוב, אני אקרא לה זה יוטיוב, זה survival יתחיל, נעשה דון וולד. אוקיי, זה ייקח קצת זמן אבל בסדר. אוקיי, אני יודעת שזה הסרטון שיהיה באיכות די גרועה, אבל זה בגלל שאני הייתי צריך לעשות פה צילום עם הפסקות והכל, אז סליחה. אני אנסה לגרום לזה להיות באיכות יותר טובה בפעם הבאה, אבל טוב, נתחיל. כן, יאללה. אני יודע שזה יהיה באיכות די מאפנה, כי זה לא התוכנת צילום הטובה שלי, אבל בסדר. היום השתמשתי בה, אבל אוקיי. אני פעם הבאה אנסה לתקן את זה. רגע.